עיקר הדבר הוא לדעת מה זה יום הכיפור, שהוא מסיים את עשרת ימי תשובה. זה יום מיוחד מנו, כי ביום הזה יכפר עליכם, אומרת הגמרא, עיצומו של יום מכפר. המציאות של היום הזה, כל רגע וכל שנייה מהיום הזה מכפרת. אם ייתן איש כל הון ביתו בשביל רגע אחד של יום כיפורים, לא ישיג אותו. רק באותו יום שהשם נתן. שום מחיר ושום זהב ושום כסף אי אפשר לקנות בו רגע של כיפורים. אמרו בגמרא שיש 365 ימים כמניין ימות החמה, והשטן עולה 364, חסר יום אחד, זה יום הכיפורים, שהשטן אין לו שליטה, הוא מושבת, הוא בטל ביום הזה. איך העולם שלנו יכול לראות בלי השטן? זה אנחנו עוד לא יודעים, רק כשיבוא המשיח, לעתיד לבוא השם שוחטו ויצא הרע, מבטל אותו. אבל יום הכיפורים, יש לנו מעין עולם הבא ממש, שהשטן לא שולט, ואנחנו נראים כמלאכים. ומה שיכולים להשיג ביום הזה, אדם יכול לצאת בכזה רכוש רוחני גדול ועצום, שזה ילווה אותו כל השנה כולה. זה ירומם אותו כל השנה. הוא יכול לצאת עם דרגה אחרת לגמרי, אם ידע להמשיך את מה שקיבל, את מה שהשיג ביום הזה. זה יום שכל רגע ממנו הוא מכפר על עוונותינו, ולא רק מכפר, אלא אם נדע לנצל את הרגע, להתעלות, לקבל עלינו, להיות יותר דבוקים בשם, יותר דבוקים בתורתו, יותר עושה רצונו באהבה, אז אנחנו לא רק מתחברים ומתאהלים, אלא גם מתקדשים ומתעלים בדרגות הקדושה. אבל זה צריך עבודה, למרות שאין יצר הרע, השטן בטל, אבל יש עדיין עבודה. יש מחלוקת גדולה בין הקדמונים הראשונים, מה זה יצר הרע? יש אומרים שיצר הרע זה הגוף של האדם. הגוף שלנו, שהוא בנוי מיסודות חומריים, עבר, מים, אש, רוח. זה מעורר בנו תאוות, זה מושך אותנו לכל מיני דברים גשמיים. עבר, אדם יסודו מעפר. העפר מביא את העצלות, את הכבדות. אלמלא העצלות, היינו יכולים להגיע למדרגות גבוהות. אנחנו רגילים לומר עצלות על עצלות פיזית. אבל החכם אומר, אין עצלות כעצלות השכל. אדם מתעצל להפעיל את השכל שלו. תעצר להתעמק, תעצר להתאמץ, תמיד מעדיף בלי מאמץ, ללמוד, לקרוא תהילים הוא מעדיף מאשר לימוד גמרא, לגרוס את הגמרא מעדיף מאשר להתעמק ולרדת לעמקיה ולהסתרע ולראות איך כל ראשון, איך התוספות למד, איך רש"י למד, איך הרמב״ם למד, איך הר"ן והרשב"א למדו. אדם מתעצר. זו העצלות הכי גדולה, וזה מעפר. כי יסודנו עפר,
ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. יש בנו גם מים, שזה מביא כל מיני תאוות, מושיך אותנו לכל מיני רצונות שלא מצד הטהרה. יש לנו גם אש שמביאה כעס, שמביאה התלהבות גם בדברים של טומאה, שמביאה הרבה דברים רעים. ויש לנו גם רוח שהוא מרומם את האדם בגאווה גדולה, ורוחו גבוהה כרוחו של חס ושלום בלעם, רוח גבוהה. אז אומרים, יש שאומרים שהיסודות האלה שמהם אנחנו בנויים, הגוף שלנו, זה הצערה. ויש שאומרים לא, הצערה הוא המלאך הממונה על הרע, שאמרו בגמרא, הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. בהתחלה בא לאדם כחבר וכידיד ומפתה אותו לעבור עבירה. אחרי שהצליח, הוא עולה ומסתין עליו, מקטרג. הוא אומר, תראה, האדם הזה רשע, תראה איזה עבירה עשה, צריך לסלק אותו. ואחר שסוף סוף מצליח, שיוצא פסק נגדו, הוא בעצמו בא ונוטל את נשמתו. הוא היצרה, הוא הסתה, הוא מלאך המוות. אז זה היצרה. רבנו משה חיים לוצאטו בעל פסילת ישרים, בספרו, ספר המאמרים, הוא אומר שזה וזה נכון. באמת יש לנו רצונות שאנחנו נמשכים אליהם בעצם הגוף שלנו. אבל לא רק זה, יש לנו גם המלאך שממונה על הרע, נוסף גם הוא עצוננו ונלעם בנו, וזה מלחמת השם. על הגוף לבד אנחנו יכולים להשתלט על ידי הנשמה שהשם נתן בתוכנו, שמגבוהה יותר מן המלאכים יכולים לשלוט. אבל כשבא גם השטן נוסף על הגוף, זה קשה, המלחמה היא קשה. אבל אם אדם נלחם, מצליח, כי השם עוזר לו. אז לפי זה, מה שביום הכיפורים השטן לא שולט, זה המלאך לא שולט. הוא נקרא השטן, הוא שולט 364 ימים בשנה, ביום כיפורים אין לו שלטון. אבל למרות שהמלאך הזה לא עובד ביום כיפורים, אבל הגוף חי וקיים, והוא נשאר עם כל העומריות, עם כל הגשמיות שבו. צריך עדיין רצון חזק, אבל זה הרבה יותר קל מאשר כל השנה. ועל כן אפשר בקלות לעלות ומעלות גדולים וגבוהים מאוד. אני זוכר לפני כ-40 שנה, נדמה לי שזה היה השנה שלפני מלחמת כיפור, הייתי רב במושב על יד חיפה, מושב מגדים. ומוצאי כיפור התקשרתי בטלפון למורי ורבי לשאול שאלה בהלכה, הייתה לי שאלה חמורה על איזה עניין. מורי ורבי הגאון הגדול ביעקב ניסן רוזנטל עליו השלום. התקשרתי לשאול אותו, אז אמרתי שלום, ואמר לי, נו, איך היה יום הכיפורים? ואני הייתי צעיר ובפשוטי אמרתי, ברוך השם היה טוב וזה עבר ברוך השם. הוא ממש התפלא עליי, אתה אומר ברוך השם שעבר? ככה אומר, אתה יודע כמה זמן עד שנגיע לכיפור? שעוד שנה שלמה לא יהיה לנו כיפור. והשנה, ככה הוא אמר, זה שנה מעוברת,
13 חודשים לילדים. ואתה אומר, ברוך השם שעבר. והרגשתי, התביישתי מאוד. איך אמרתי דבר כזה? הרגשתי אז, שכשעובר כיפור צריך אדם להרגיש שהיה לו איזה אוצר ענק שאין לו גבולות ולקחו לו את זה והוא מתאכזב ומצטער. יום כיפור עבר, אני חושב אנחנו מסתכלים קצת בילדות. כיפור זה צום, צום קשה, בתפילות, ברוך השם עבר. מה עבר? כל רגע של כיפור לא יערכנו כסף וזהב וכל חפצנו לא ישבו בו. ברוך השם, צריך להתפלל שכל רגע ננצל אותו. פעמים ראיתי אנשים אחרי ערבית אל כיפור אומרים שמונה, שמונה וחצי ויש עוד זמן עד השינה, מדברים ולא מרגישים מה הם מפסידים. אותם רגעים או שעות יכולים לקנות בהם חיי עולם. כל תמיד אפשר בזמן לקנות כך. אבל כיפור, רגעים של כיפור, להפסיד אותם בשיחה בטלה, צריך לנצל ולחפש כל רגע. הקדמונים בדורות קודמים היו הרבה שלא היו ישנים לילה ויום, והיו מיוחדים שעמדו מתחילת כיפור עד סוף כיפור לילה ויום. רבנו אריה היה לא ישן, היה לומד כל הלילה ועומד גם לפני כמו 60-70 שנה. היה פה בירושלים גאון יחיד ומיוחד בדורותיו, הגאון רבי שלמה אליעזר פנדלי, שכל חכמי דורו היו לפניו כקליפת השום בתורה ובצדקות ובקדושה. הוא חי 117 שנה וסיפרו מה קרה, ואני ראיתי אנשים שהכירו אותו, סיפרו שגם בשנה האחרונה הוא עמד כל הלילה וכל היום. היו מפחדים להפסיד איזה רגע ביום. לנו אין כוחות כאלה, אנחנו צריכים לישון כמה שעות, אבל לא להגזים בשינה, וכשערים לא לאבד את זה בשיחה בטלה, לנצל כל רגע ללמוד תורה. גם אם אדם עייף יקרא תהילים, אם יכול לעמוד בתורה או להרבות עוד תפילה ועוד בקשה ולדבר עם קודש הבריך הוא, לומר לו לבונו שעולם, אתה נתת לנו את היום הזה בחסדך הגדול, תרחם עלינו, תן לנו בינה בדעת שננצל את היום הזה, שלא נהיה שוטים, לא נהיה טיפשים לבזבז יום כזה או שעות או רגעים מיום כזה בדברים גם החשוב. וגם ההכנה שאדם מכין עצמו היא חובעת איך יהיה יום הכיפורים בשבילו. כל דבר תלוי בהכנה. והכינו את אשר יביאו, הכנו ברוך השם, כל אחד ישתדל, אבל עוד יכולים להכין, היום ומחר. הכנה של מחשבה והתבוננות עם לימוד, עם הרגשה של פחד מיום הדין, כי הלא יום הדין נמשך מיום ראש השנה ועד סוף יום הכיפורים. ביום ראש השנה יכתבו וביום צום הכיפורים יחתמו. פסק שכותבים ועד שחותמים הפסק עוד לא נגמר, הדין נמשך. עד מתי? עד הנעילה, עד סוף הנעילה. כי כל התפילות עוד אומרים כותבנו לחיים, וכתוב לחיים טובים כל בני בניתך. רק בנעילה אומרים חותמנו חתימה, וחתום לחיים טובים כל בני בניתך. עד אז הדין זה.
צריך עדיין לפחד מאימת הדין. אדם לא יודע איזה פסק שהשם יזכה אתכם כולכם עם כל בני משפחותיכם עם כל ישראל אחים כל החיילים כל כוחות הביטחון כל עמלי התורה כל ישראל שניקדם וניחתם לחיים טובים ושלום שניחתם לשנה שברוכה שנת עלייה ברוחניות ובגשמיות שתהיה השנה הזאת שנת גאולה שלמה ונשמע כל שופרו של משיח צדקנו שיתקע בשופר גדול לחירותנו ולא ישמע שוד ושבר מזמוננו לא בער יהודה ולא בירושלים ולא בכל מקום שיהודים נמצאים וכל ששון כל שמחה כל של תורה הולך בגדל הולך מחזק עד שיצא כל שופרו של משיח שהוא אומר האריזל כתוב והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול איזשהו חזר גדול מכלל דעיקה קטן אם אתה אומר שופר גדול משמע יש גם שופר קטן אבל שופר קטן זה השופר של ראש השנה יום תרועי לכם בגדול זה של משיח ושניהם מהאיל אותו כבש שאברהם אבינו הקריב במקום יצחק ברוב העקדה הימני הוא הגדול והשמאלי הוא הקטן אנחנו שומעים את השמאלי נזכה לשמוע את הימני שופר גדול תהיה חירות מלאה פדות מלאה בשובה ונחת ונאמר אמן